אוקיי, מסתדרים. תראו, רגע, הם משחקים? לא. לא, למה ש... לא יודע, הוא פגע בו, התבלבלתי. לא... אוקיי, בוא נראה מי מנצח את הסט, בוא נראה מי מנצח את הסט. בסמש אפשר להרביץ לכל אחד כמה שרוצים. רגע, רגע, אני רוצה לראות מי מנצח את הסט הזה. או, סקוור! השיג את הריד, רגע. או מי גאד, השיג את הפוץ. או מי גאד, האם יהיה לנו זירות עודף? זה הפוצטולטק החדש, שהוא יוזלס לפי דעתי. אל תשתמשו בו, זה סתם לסרוק דאבל ג'אמפי. איזה אוזניות כיפיות. היה לי כאלה, לפני חודש הם החליטו להתפרק. יאללה, מתחילים, מתחילים. עוד לא. עוד לא, כאילו, בסדר. זהו, הולכים על אמת עכשיו? כן, היה למת. Let's go! אוקיי, יאללה. אולימר נגד רידלי אף פעם לא ראיתי את המאצ'אפ הזה. אף פעם, כאילו, בעיקר בארץ. תחליף את השמות. לא, זה... יש פה קצת באגן. בכל מקרה, המשחק עצמו מתחילים עם זורנינג. מתחילים עם זורנינג, למרות שזה נראה כאילו עוז מנסה קצת להתפרץ קדימה, לעשות איזשהו אפרוץ' עם מיילי אטאקס. בעיקרון נראה לי שיש לרידלי יותר ריינג', אז כאילו אם הוא עושה לו אאוט ריינג', הפיקונים לא באמת משנים, אבל... לא, הוא... 125%. הוא תפס אותו עם הווייט פיקמין. 20 שניות. זהו, זה היה טי פסיכי. ווייט... זה נכון שהווייט פיקמין עושה הרבה יותר דאמג' משאר הפיקמינים? אין לי מושג. נראה לי, נראה לי כשהוא נתפס, אני לא בטוח. אל תאמינו למה שאני אומר. זה לא הסגול? אני לא יודע, אני לא יודע. לא, הסגול פשוט דוחת, אוו, וכבר מעיף אותו. תעיף אותי מהקומנטיטינג, אני לא יודע. לא, לא. צ'יקי, אנחנו אוהבים אותך. אוקיי, בכל מקרה, וואו, כבר וומבו לוקח סטוק עם הפיקמינים שלו, פשוט עושה לו בומברג'ינג לרס, ואוו! עם הארמור עובר דרך, איזה נייס. אומייגאד, הביטוטף. כאילו, יש לנו פה משחק אגרסיבי, רצח, כבר נלקחו שני סטוקס, ועוד איבן יחסית, שזה תמיד יפה. כן, הוא השווה את זה מיד עוז, כאילו. לקח סטוק אחד מוקדם אחרי 30 שניות, חצי דקה. זהו, ו... וגם האחוזים עצמם, כאילו, הם די שווים. כן, הוא הביא, הוא ממש קל, 62-76 זה נראה, זה נראה לי שווה לגמרי. זה השאלה מי ינצח heavy boy שיעיף את אולימר הקטן, או אולימר פשוט יפגיז בפיקמינים. נראה כי... 101%, 100... אוקיי, כבר העלה ל-105. הצליח להיכנס לשם, להחטיף. עוד לא צריך להיכנס, אבל לא... נראה לי, לא נראה לי בתדירות שהוא צריך. עוז מכניס, לא, סליחה, ההפך, וומבו מכניס את הדמג' מהר מדי בשבילו נראה לי. אולי. כן, הוא תפס אותו עם האפ. האפ שלו לוקח, אוקיי, הייתי, הוא עכשיו בליד קטן, אבל פיקמין אחד חזק או אפ סמש או אפ סמש יהרגו. לא, או לא, שער זו. כבר הייתי בטוח הארדוג' הזה... המון נרים, המון נרים עוז. בסדר, נר זה יחסית סייף מוב לדעתי של רידלי. עכשיו הבנתי שאנחנו רואים... הוא ווומבו, הרידלים היחידים היום. הרידלים היחידים היום? אין את אדום. אין את אדום, נכון. ספייס עם ה... 77% לייט קרקטר. עם האף סמש עשה גם, זה נראה כאילו ממש עשה ספייסינג כזה, שזה היה על הקצה של האיטבוקס. כן, זה היה בול. וואי. תקשיבו. היי כאילו, אני, היה לי קשה להתרכז במה שקורה פה, זה היה משחק מאוד מהיר. זה היה מהיר מאוד, נראה לי זה שתי דקות. שזה אחלה, לדעתי זה אחלה, זה המון אקשן, זה טוב. הם יודעים מה לעשות כל הזמן, הם פשוט, הם הולכים למה לאן שהם רוצים לעשות. טוב, אין זמן למנוחה אבל. אוקיי, עוד פעם, אולימר. אולימר רידלי, כאילו. זה היה די איבן, לא ראה מוריד. היית בטוח שעוז ייקח... רוי, אבל... הייתי לא, לא. בטוח, אחרי הניצחון שלו לפני שבוע וחצי הייתי בטוח, כאילו... לא, לא. Let's go Ridley, boys. שבוע, לא שבוע וחצי. זו אלימה. או, כבר 31%, הלאה. וואי גאד! וואו, אוס. וואו! מטורפת, וואו. נתן קצת קומבו ועשה ספייק עם אבי. 30% גם, 30%. הוא מת ב-40, כאילו. מה זה היה? וואו. וואו, כאילו... חבר'ה, אני... לא, אני עדיין בשוק מזה, אני לא יכול להתרכז במה שקורה עכשיו. לעוז היום שמובינג, כאילו... זה הכיל יפהפה! כן,
עוז כאילו מרשים אותי מאוד, וואו כאילו. זה היה סום טופ טיר שיט כאילו, הולי, אוהו מי גאד. אבל גם וומבו הוא מחזיר קצת. לא, וומבו, וומבו אני חושב שהוא יכול להחזיר את זה בלי בעיה. או לא! לא! סטוק שני! וומבו אני מצטער. וואי, וומבו, תן בראש. וומבו בבקשה. רידלי ב-139 ועדיין עוז מצליח להכניס סייד בי ופשוט נגרור אותו לזון. כן, וואו, כמעט עם הטוב, כמעט. או, לא, פאור אוף די איי, פאור אוף די איי קומנסס. לא! האם יהיה פה פריסטוק? לא! יהיה ספייק. אוי, לא! לא היה לו את הפריק מיניהם. או, מי גאד, זה! ג'י ג'יז אבל. ממש ג'י, או מי גאד. עוז? כאילו, זה המשחק הכי טוב שראיתי על סטרי... וואו, כן. וואו! איזה חווה אבל שנלקח לו אבי. הלל כאן נדהם. זה כאילו... תראו אותו! וואי, נו... אני לא יודע מה להגיד. איזה משחק פשוט דיסרספקטפול. לא דיסרספקט? אני לא יודע, אוקיי, בוא נסתכל על זה ככה. היה ספייק, אחרי זה הסיידבי של רידלי, אחרי זה... וומבו דופק ספייק ומתאבד. לא נראה התכוון להתאבד. הוא ברור שהוא לא התכוון, אבל זה מה שקרה. זה לא דיסריספקט. אף אחד לא מתכוון לעשות ST. ספייק זה לא דיסריספקט. קודם כל. לא יודע, זה תלוי מי. אולי עם קיירול, אבל עם כל דמות אחרת. עכשיו עם קיירול זה דיסריספקט. אתה מביא את השמן הזה לאיזה 150.